אני אורי רפאלי, בן 87, גר בפרדס חנה, נשוי, 4 ילדים, אין ספור נכדים. פרדס חנה זה מקום שקט יחסית, אנשים טובים ואווירה טובה. קוראים לי דודי שלי, ואני נולדתי ב-1932. מימיי הראשונים אני חי כאן בפרדס חנה. הוריי היו ממייסדי המושבה הזאת. הרעיון הזה של פרדסנות בשנות ה-30 היה רעיון חדשני. המנדט הבריטי ששלט כאן היה מעוניין לשלוח לאנגליה על מנת להעשיר את ויטמין C של הילדים האנגלים החברים. קמה כאן מושבה שהיא הייתה הרבה יותר מאורגנת ומסודרת. אני שוב על שולמית לבית שתיל, ילידת קרקור. אני גרה פה כל הזמן, וגם בעלי היה בן קרקור. יש לי 4 ילדים, 13 נכדים ומשפחה אוהבת ותומכת. פעם עזרו אחד לשני במובן, למשל שאימא שלי ילדה אותנו, אז היא הניקה אותי ואת אח שלי חברה שלה הניקה. אני אשכנזית, אני מאוד אוהבת ברוסיה. ולעליתי בישראל 1998. באתי בפרדס חנה, אני הבנתי שפרדס חנה מקום מאוחדת, מושלם. זה אנשים טובים מאוד. איך את מרגישה? איך את נראית טוב היום? זה ככה.